כששיכון ובינוי מדברים על בנייה ירוקה, הם עושים זאת ברצינות. ולראיה, אפילו את משרד המחירות של פרויקט חלומות כפר יונה הנבנה בימים אלה במתחם מקבת ינוב, הם הרכיבו באמצעות מחולות ישנות. הפרויקט עצמו נבנה על פי תקן ירוק מחמיר שמעבר ליתרונות הסביבתיים והבריאותיים שלו, חוסך לדייר לא מעט הוצאות. אז הבנייה הירוקה באה לידי ביטוי במיני אלמנטים שמיושמים בבנייה ולמעשה מאפשרים את החיסכון באנרגיה. לצורך הדוגמה, בידוד טרמי משופר בקירות, מערכת לפירור אבנית בצנרת המים שלמעשה גם מקטינה את צריכת המים במוצרי החשמל הכבדים וגם מצד שני מונעת התקלקלות שלהם לאורך זמן. חסכמים בברזים, חדר אופניים בלובי הבניין ועוד שלל אלמנטים שביחד מרכיבים מעטפת של חיסכון באנרגיה, חשמל, מים, אורח חיים בריא ומאפשרים לנו את התקן לבנייה ירוקה. חלומות כפר יונה כולל שלושה בניינים בני 9 קומות כל אחד ו-108 דירות בסך הכל בגדלים של 4, 4.5 ו-5 חדרים וכן דירות גן ופנטהאוזים. הדירות נמכרות במחיר התחלתי של 1,650,000 שקלים, כאשר כל דירה כוללת מרפסת ענקית בגודל של 19 מטרים רבועים לפחות. המפרד הטכני פה הוא מפרד גבוה, הדירות מגיעות כבר ממוזגות במיזוג אוויר מיני מרכזי, ריצוף גרנית פורצלן 60x60, פרקט בחדר שינה הורים, טריס חשמלי בסלון ביציאה למרפסת, תלת פאזי בחשמל. עשינו פה מפרט מושלם שמאפשר למעשה דירות להיכנס לגור בהם ולא דירות שמצריכות השקעה במזגן, בריצוף, במטבח וכיוצא באלה. הפרויקט החדש שממוקם בין כביש 6 לכביש החוף ובמרחק 7 קילומטרים מנתניה נמצא ממש בסמוך לפארק ירוק רחב ידיים. מרכז קניות, קאנטרי, בית ספר, גנים, שירותי בריאות ושירותים קהילתיים, והוא מהווה חלק אינטגרלי מכפר יונה שרק לפני שנתיים הוכרזה כעיר.